החברים הצעירים שלי כאן במערכת אומרים לי שאוטוטו נפתחת עונת החתונות, וזו בהחלט הזדמנות טובה לבדוק מה חדש בתחום הזה. ערב טוב לך, אלירן ברדוגו. ערב טוב, עודד. מפיק חתונות. אנחנו בכלל חשבנו שכל החתונות אותו דבר. יש חתן, יש קלה, מדשאה, בר אקטיבי, די-ג'יי, וזה מספיק, לא? זה כבר אתם רואים שאתה לא מעודכן. אוקיי. בר אקטיבי זה כבר פסה, רבע אוף זה כבר פסה. בשביל זה לוקחים מפיק אירועים בכדי שיביא רעיונות חדשים, כמו בשוק העסקי לכל דבר. אז בוא תספר לי מה הטרנדים החדשים בעונה החדשה? מרמת בתי כנסת, עכשיו יש טרנד שחוזרים אחורה. הגיע לאיזה סי מסוים ואז חוזרים עכשיו בית כנסת הגדול. כל הנושא של תל אביב בעיקר, בית כנסת הגדול הפך להיות להיט. עושים חתונות בבתי כנסת, זה הופך להיות דבר מאוד מאוד מחובר למסורת. וזה יהיה מאוד מעניין, מאוד מעניין. אוקיי, זה לוקיישן אחד, זה מקום אחד. איפה עוד? יש לוקיישנים שהם חתונה טיפה קצת אחרת, שזו חתונה שמסתרלת על שלושה ימים, שזה מתחילה בחמישי, החתונה המסורתית עם הרב וכולי, מחתנים, הזוג מתחתן, ולאחר מכן יש סוף שבוע ארוך, שגם שישי וגם שבת, שכל יום משנים קונספט, משנים אווירה, עם בריכה, עם ים, בכל דבר זה מקום אחר. אפשר לעשות את זה גם בריכה, כמו שאנחנו רואים עכשיו במוניטור, שזה באורכידאה באילת, ואפשר לעשות את זה גם בכנרת. הבנתי. אגב, פעם להתחתן היה עולה המון. עכשיו, לפי מה שאתה מראה לי, זה עולה המון מאוד. כי אתה צריך לקחת את כל הקבוצה לסוף שבוע שלם עם בילויים כאלה, זה המון כסף. מי שרוצה חתונה רגילה, אני מציע לו לא לפנות אלינו, כי זה קצת יותר יקר מהמון. כמו שאמרת, זה המון המון, אבל זה בא ממקום יותר מקצועי, זה בא מאחר, מי שבא לחפש משהו אחר, הרבה יותר יצירתי, קצת קריאיטיב, המון המון יצירתיות. מה אתה אומר על היצירתיות של החבורה הזאת? אלה יודעים לעשות חתונה, מביאים 5,000 חסידים. אוקיי. יש חתן, יש קלה, יש חופה, על יד הכותל, מקום קדוש, נפלא. מדהים, להזכירך, אייטם שעשינו לפני שנתיים, שלוש, מלחמת לבנון השנייה, שעשינו 50 זוגות בו זמנית. אתה זוכר את זה, אני מקווה. וזה גם היה, 7,000 איש עם 50 זוגות בו זמנית. הנה, תראה את החתונה התימנית הזאת, היא נפלאה. מדהים, מדהים, הנה, חוזרים למסורת. מי קובע, אלירן, מי קובע את הטרנדים החדשים? מי קובע שחוזרים לבית הכנסת או חוזרים הביתה? מובילי דעת קהל, כמו שאנחנו עושים, עשינו עכשיו את החתונה של מיכל ינאי, את החתונה של אדיר מילר, אנחנו אוטוטו עושים את החתונה של פבלו רוזנברג בלוקה. זה, בדרך כלל זה מובילי דעת קהל, כמו בכל תחום. והעמך מעתיק ו... לאט לאט זה מחלחל, לאט לאט, כמו שעכשיו זום 18, הצילום מתחיל ב-HD, צילום HD שמעט מאוד אולפנים משתמשים ב-HD, פתאום עכשיו גם חתונות מצולמות ב-HD. הבנתי. טרנדים בקיצור, אתה צריך לקחת 4 משכנתות בשביל החתונה. מי שיש לו את הכסף כנראה לקחת מפיק, לא צריך לקחת שום משכנתה. הבנתי. אלירן ברדוגו, שיהיה רק במזל טוב. תודה ענקית.